שלום, אנחנו דניאל ואליה ואנחנו מייצרים את השוקולד חלב הטבעוני הראשון בישראל. הכל התחיל כשחבר נתן לי את הרעיון להכין שוקולד חלב טבעוני. התקשרתי לאליה שאז הייתה ידועה באהבה שלה לשוקולד והצעתי לה שננסה להכין. בהתחלה לא כל כך הצלחנו, אבל כן הפכנו לזוג תוך כדי. במשך שנתיים למדנו, חקרנו, ניסינו והתמקצענו, ובמהלכן הגענו לשילוב של סויה וקוקוס בתהליך עיבוד מיוחד, שיוצר את המרקם החלק והטעם העדין שיש לשוקולד חלב. להכין שוקולד זה תהליך ארוך, מורכב ומדויק. אנחנו מכינים שוקולד חלב ולבן טבעוניים לחלוטין, וגם שילובים מעניינים של שוקולד עם נוגת, אגוזי לוז ועוגיות. אנחנו טבעונים כבר כמה שנים מסיבות אידיאולוגיות, וחשוב לנו לא להתפשר על הטעם והאיכות של האוכל שאנחנו אוכלים. לדעתנו זו אחת הדרכים הטובות להביא לשינוי, ליצור אלטרנטיבות טובות ואיכותיות שלא כרוכות בסבל של בעלי חיים. שוקולד חלב זה אחד הדברים שהכי התגעגענו אליהם ולא מצאנו בשום מקום. מבחינתנו שוקולד חלב וטבעוני זה מוצר צריכה בסיסי. אנחנו כבר כמעט מוכנים להתחילו למכור את השוקולד שלנו לקהל הרחב, וכאן אתם נכנסים לסיפור. בכסף שנגייס נשתמש כדי לקנות ציוד מקצועי יותר להכנת שוקולד, לעצב ולהדפיס אריזות, להקים חנות למכירת אונליין ולייבא מלאי של חומרי גלם מחו"ל. אנחנו מזמינים אתכם לעזור לנו להגשים את החלום ולהפוך את השוקולד שלנו לנגיש לכולם, וגם לקבל שוקולד טעים ואיכותי במחיר מוזל. טבעוני. וואלה? בואי, תלך. טבעוני. ממש טעים, מי מכין את זה? טבעוני? זה טבעוני? אין מצב שזה טבעוני. באמת? איך זה אפשרי? אהבתי. כן? זה שוקולד טבעוני. באמת? בלי חלב. Thank you. That's fire. That's good. Oh my god. Try the white. That's סבבה. זה טבעוני. באמת? טבעוני? וואו. שוקולד טבעוני. טעים מאוד. חבל ממש הזמן. טעים. לא דם. כן? וואו. דם של שוקולד לבן, כן. תודה רבה. טעים מאוד.